טוב, אז אנחנו נפתח את יום העיון טכנולוגיות למידה. מיטל, באופן כללי, לאורך השנה מקיימת לא מעט פעילויות סביב נושא של טכנולוגיות למידה. אנחנו מטפלים בנושא הזה, גם בנושא של ימי עיון וחשיפה כמו היום הזה, פחות או יותר, ובחלק השני שלו אנחנו נעשה את החשיפה של הטכנולוגיות שגם נמצאות בסל וגם כאלה שאנחנו רוצים לצרף לסל או שהצטרפו לאחרונה לסל. אבל חשבנו גם שיש נושא שלם שמיטל מתמודדת איתו אבל לא מטפלת בו לגמרי, וחשבנו שבחלק הראשון אנחנו נעשה, נקדם את התוכנית הזאת המשותפת שלנו עם המוסדות ועם חברות סטארט-אפ. יש לא מעט חברות שפונות אלינו לאורך השנה ומנסות גם ללמוד וגם להכיר את ההשכלה הגבוהה וגם לחשוב ביחד איך להטמיע את הטכנולוגיות שלהם, איך להתאים אותם, איך לדייק אותם. וחשבנו שאם נקים פה איזושהי פלטפורמה משותפת במיטל סביב הנושא הזה, נוכל לתת גם הזדמנות לחברות האלה, ומצד שני לחשוף את המוסדות גם לחדשנות טכנולוגית, גם לנושאים טכנולוגיים בעלי עניין למוסדות, וגם מבחינת האינטרס של המוסדות זה לדייק את הפתרונות שאנחנו כקהילה מחפשים. ולכן חשבנו על איזשהו מעין אקסלרטור או איזשהו שטאפ בין מוסדי במשולש כזה של מוסדות, מיטל וחברות, וללוות את זה באיזשהו תהליך של הערכה ומחקר. והחלק הראשון של המפגש, אנחנו נציג את הרעיון הזה. אנחנו פנינו ללא מעט חברות, או פנו אלינו ופנינו ככה בקשר המתמשך שלנו בשנה האחרונה, לחברות שעוסקות או נמצאות בשלבים של סטארט-אפ, בטא או אלפא אפילו במקרים מסוימים, או מוצרים יותר מתקדמים, וחשבנו להכניס אותם פנימה לאיזשהו מסגרת שיתוף פעולה שמיטל תוכל לקדם בתקופה הקרובה. אז אנחנו נציג את הרעיון הזה, אנחנו נחשוב איתכם ביחד בחלק הראשון של המפגש איך אפשר לקדם, אנחנו נראה 4-5 חברות שיציגו את הרעיונות החדשניים ואת הפיתוחים, בעצם חברות שמוגדרות כסטארט-אפ, ונחשוב בסוף החלק הראשון איך אנחנו משתפים איתם פעולה סביב הנושא הזה. יש לנו כמה רעיונות, אנחנו בנינו תוכנית שלמה סביב זה ואנחנו נרצה לקדם את זה איתכם. ובחלק השני של המפגש אנחנו נציג כלים, כמו שאמרתי, שרלוונטיים לסל הטכנולוגיות. אז אני רוצה להראות כמה שקפים על הרעיון שלנו כרגע של התוכנית הזאת, ואנחנו אחר כך נפתח את זה, נציג את החברות ואז נפתח את זה לאיזשהו דיון משותף. אז כמובן כולם מכירים את הנושא של מיטל, 9 אוניברסיטאות חברות במיטל ועוד כ-25 מכללות. הגופים והשותפים לנו זה הקבוצה הזו, אני לא אתעכב על זה, אבל אתם מכירים את זה, אני מתאר, רובם מכירים את זה, אני מאמין שלא, מי שלא מכיר יוכל ללמוד את זה לאחר מכן. השותפים שלנו זה בגדול או באופן כללי זה המוסדות, קבוצות שעוסקות במחקר ופיתוח המוסדות, בטכנופדגוגיה, היגוי וזכויות יוצרים וכו'. וגם אפשר לראות שקידום ההוראה, נמצאת פה ניצה, הצטרפה אלינו, בעצם קידמנו שיתוף פעולה בתקופה האחרונה, ואנחנו כרגע עובדים ביחד על נושאים ופעילות משותפת של קידום ההוראה ומיטל, ולא מעט חברות טכנולוגיות חברות או שותפות לפעילות של מיטל, גם בסל הטכנולוגיות וגם בפרויקט שאנחנו מציגים היום. זה הצוות, אתם מאמינים ומכירים אותו, ונעבור, שי נמצא איתנו, מיכל כהן מרקוביץ' שאחראית על תחום הטכנולוגיות, ומיכל ריכזה את יום העיון הזה ובעצם גיבשה אותו, וכמובן שאנחנו נראה אותה במשך היום שתציג את השותפים שלה. הנושאים המרכזיים שמיטל עוסקת בהם, אני מדלג על זה, אני לא אתעכב, אני מאמין שרובכם מכירים, אלה הנושאים שבסופו, באופן כללי מיטל עוסקת לאורך השנה, לכל אחד יש תחום פעילות רחב ובדרך כלל אני מציג את זה בצורה זו או אחרת, אנחנו לא נתעכב על זה הפעם. וכמו שאמרנו, סדר היום למפגש הזה, בחלק הראשון אנחנו נדבר על איזשהו אקסלרטור לשתפנו חברות סטארט-אפ בתחום הטכנולוגיות הלמידה, ובחלק השני אנחנו נציג את סל הטכנולוגיות של מיטל. אז אנחנו נכנסים לחלק הראשון, ואנחנו רואים פה את רשימת השותפים שלנו שהציגו היום, אנחנו נציג כל אחד מהם בחלק בהמשך. האקסלרטור שאנחנו מדברים עליו,
אנחנו בעצם רוצים לקדם שיתוף פעולה בין חברות סטארט-אפ ישראליות המפתחות טכנולוגיות לשיפור תהליכי הוראה ולמידה, ובין האקדמיה, בין המוסדות האקדמיים, במטרה לקדם פיתוח, מחקר משותף, רעיונות, יוזמות, חדשנות וכו'. מיטל תיצור את הקשר בין מוסדי ותספק ליווי טכנו-פדגוגי ומחקרי של צוות מיטל. אתם רואים פה את המשולש הזה שבעצם יוצר את הרעיון הכללי לפרויקט הזה. כמובן שהמוסדות והצוותים הטכנו-פדגוגיים נמצאים בראש. חברות הסטארט-אפ עם הפתרונות, עם החדשנות, עם הכלים והיוזמות שותפים לזה. אנחנו נלווה את זה עם צוות המחקר של מיטל. הצוות, כמובן שזה צוות בין מוסדי, שפועל לאורך השנה, ואנחנו ננסה ללוות את התהליכים האלו בעזרת גם לחקור את הנושא וגם תהליך של הערכה של כל התוצרים או השיתופי פעולה האלו, וכמובן שמיטל תתכלל את כל הנושא הזה. יש פה איזשהו תהליך שאנחנו חושבים שהוא ווין ווין ווין, ובעצם למוסדות להשכלה גבוהה אנחנו מציעים פה איזושהי חשיפה לחדשנות, השתתפות בתהליך אפיון של מוצר, בניגוד למצב היום ובחלק גדול מהמקרים אנחנו מקבלים פתרון מוגמר שאולי עונה לצורך אבל לא תמיד מדויק, ואנחנו נוכל להשתתף בתהליך עצמו ובסופו של דבר גם להשפיע על הפיתוח. התנסות ראשונית במוצר בעל עניין, אנחנו חושבים שזה חלק מהחדשנות וחלק מה או חלק מהנושאים שההשכלה הגבוהה זקוקה להם, ואנחנו מנסים לעודד את זה. יכולת להשפיע על פיתוחו והתאמתו לצורכי המוסד, ועלות מוזלת במוצר המוסד בשימוש בכלי. בסוף אנחנו גם נרצה לשלב אותו בסל בצורה זו או אחרת, ונרצה לחבר אותו לפעילות שלנו, ומכיוון שהיינו שותפים מתחילת הדרך, אנחנו גם מאמינים שנוכל להשיג עלויות טובות, עלויות נמוכות למוצר. וחקר של פתרונות חדשניים בלמידה והוראה, אז אני חושב שזו הערה כללית שהיא חשובה לכולנו. זה מבחינת המוסדות להשכלה גבוהה. היתרון לחברות הסטארט-אפ, מהצד השני, להציג את המוצר ללקוחות הפוטנציאליים, המוסדות להשכלה גבוהה במקרה הזה, הזדמנות להתאים את הפיתוח לצרכי המוסדות. במקום לחפש או ללכת סחור סחור, ברור להם מה הצורך, יהיה פה קבוצה לכל פיתוח וככה נוכל למקד את הפיתוחים ואת הצרכים שלהם. כמובן שיצירת החיבור למוסדות, זה לא טריוויאלי, זה לא פשוט, אני רואה את החברות שמגיעות אליי, הפורום הזה או הקבוצה שכרגע יושבת פה היום וכוללת מספר כל כך גדול של נציגי מוסדות, הוא בעל ערך מאוד משמעותי לחברות, וזה אחד מהיתרונות של השיתוף פעולה הזה. וליווי טכנו-פדגוגי של קהילת מיטל, אני חושב שזה עוד נושא מאוד מאוד חשוב ובעל משמעות. אנשים שבסופו של דבר מתדמים את הטכנולוגיות, אלה אנשים שגם במידה מסוימת קהל היעד, וכמובן שהוא חלק, שכל אינפוט שלהם הוא מאוד משמעותי. וכמובן בדיקת המוצר, גם יישום של פיילוט הוא בעל משמעות, הוא בעל משמעות לחברות. כמו שאמרתי קודם, הערכה וליווי מחקרי ושילוב הכלי פתרון או הפתרון בסל הטכנולוגיות, זה התוצר של הדברים, ואני חושב שהוא חלק מהמשמעותי מאוד למוסדות. כמובן למיטל, אנחנו מדברים על חשיפת מיטל לחדשנות, גם אנחנו נתקלים בחברות סטארט-אפ האלו בסופו של דבר שמציגות חדשנות מאוד מאוד משמעותית עבורנו. אנחנו רואים גם חברות שהן פרודקשן וגם חברות שהן בסופו של דבר עם מוצר מוגמר, אבל אנחנו רואים לא מעט חברות סטארט-אפ, אנחנו כמיטל עם חדשנות ועם רעיונות ועם יוזמות שבאמת חלק מיושם וחלק לא, ושם לדעתי נמצא לא מעט מהנושא של חדשנות והנושא של פתרונות מחוץ לקופסה. שילוב המוצר בסל טכנולוגיות והרחבת הסל כמובן, ומיצוב כמובן מיטל כגוף שמתכלל את האירועים האלה. אנחנו גם בהמשך נחשוב על, מעבר למה שאנחנו נקצה לזה כרגע, על גיוס מקורות מימון לקיום הפעילות השוטפת של הגוף הזה, ואולי נרחיב את זה לפיתוחים משותפים וכו' וכו'. אני לא אכנס לזה כרגע, אבל כרגע אנחנו נפעל בכלים שיש לנו ובתקציב שיש לנו.
אלה השלבים, איתור, מיון, תישור, הערכה, מחקר והפצה, לא נפרט אותם, אבל הכנו תוכנית שבעצם עוברת על כל השלבים האלה ויוצרת איזשהו תהליך מאוד מוסדר סביב הנושא הזה. ותחומי העניין שאנחנו חושבים שהם בעלי ערך למוסדות, אלה התחומים פחות או יותר, כל מה שאתם מכירים מהצד שלכם, אנחנו מכירים מהצד שלנו, והחברות עוסקות בנושאים האלה. ניהול למידה מקוונת, מרחבי למידה פיזיים והיברידיים, אימוץ וידאו כגורם מרכזי, אינטראקציות לימודיות, כלים ותוכנות ללמידה פעילה ותשתיות במרחבים מקוונים, ופיתוח למידה עצמית ושיפור כישורי הלמידה. אלה נושאים שכולנו עוסקים בהם תחת המסגרת של טכנולוגיות למידה, ואני חושב שזה חלק מהפעילות של כולנו, ולכן אנחנו גם מכוונים לנושאים האלו. כמובן שזה לא רשימה סגורה, זה נושאים שאנחנו נרצה בשלב זה או אחר לעדכן, וכרגע אנחנו רק משיקים את הפרויקט, אז אנחנו נחשוב איתכם גם אם זה מדויק לנו. עוד נושא שברח פה בקליקים. אז זה החלק הראשון. לחלק השני אני רק אגיד שאנחנו מדברים, נציג את זה בחלק השני לקראת הצגה של הסל טכנולוגיות והכלים שהם יותר בשלים ויותר רלוונטיים, שהם חלק מהסל. אז כרגע אנחנו נתמקד בחלק הראשון ונציג את החברות. אנחנו נראה 4 או 5 חברות של סטארט-אפים עם יוזמות שאנחנו רוצים איכשהו לשלב אותם בסל בצורה זו או אחרת, ונתחיל עם, נעבור למיכל, ומיכל תציג את החברה הראשונה.